ready. Let's go. Are you ready to mambo? ממבו ג'מבו. זה משחק. זה המשחק. בשבילו התפננתם כל כך הרבה זמן. אבל איפה אנחנו מחכים? מי אנחנו מחכים? נראה לי הפרנד השני שלנו לא התחבר עדיין. זה כמו שזה עשה לך מקודם. פשוט לא סיימתי את הנאום שלי. אתה יודע שזה עשה לך את אותו הדבר בזה מקודם? אם שמת לב. האמת שכן, ראיתי. זה התחבר לי. איפה? הוא אמר להתחבר מחדש. resume quit settings? no. טוב יאללה, אני מתחיל. אני לוחץ, אני מתחיל. גם קטנים. על מה אתה מתחיל? לא הבנתי. Enemy in sight. אנחנו לא יכולים להתחיל עד שזה לא מחבר אותו חזרה. סטלן. לא, יש לי כפתור. יש לי כפתור, אני יכול להפעיל. כן? הנה, רואה? וואלה. אנחנו 4, פאק. והם 5. Domination. לא. הם סתם גרועים. שיהיו גם 10. Capture the objectives. אני הולך לטפל בהם, Enemy עם פיש. Alpha. Enemy taking B. Enemy down. We're capturing B. Losing C. UAV online. Lost the lead. היידה, לקחתי להם יותר. Enemy down. Enemy in sight. טוב, ניסיתי. Get down, sniper! Heads up, team. Enemy UAV spotted. Losing A. Target down. We lost the lead. Target down. Enemy down. Losing Charlie. Losing Alpha. We're capturing Bravo. Enemy UAV spotted. We lost Alpha. Heads up. Enemy UAV spotted. Friendly Predator missile inbound. Losing Bravo. Target down. Cover me. Reloading. We lost the lead. We lost Bravo. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Enemy contact. Enemy down. Tango down. Enemy UAV spotted. We're capturing B. זהו. Lost that round, but it's not over yet. Ready up. יאללה, שאחד ייקח איתי. Capture the objectives. Enemy taking C. Enemy has Charlie. יאללה. לא בטוב. אין סטון הבנים לאחרים. Tango down. Target down. Losing טוב, A. אני אצטרך להישאר פה לשמור על העמדה. אני אהיה ליד בי ואני פשוט שומר We פה. lost the lead. We lost A. Losing B. Enemy down. Enemy down. Enemy
Enemy down. UAV online. We're capturing Alpha. סימה שלהם. Heads up. Enemy UAV spotted. Losing C. We lost B. Stealth chopper inbound. We lost Charlie. Predator missile inbound. Enemy UAV spotted. Target down. We lost the lead. Losing Alpha. We lost Alpha. Losing Bravo. We're capturing A. Enemy down. Captured C. Target down. We lost the lead. I got shot. Friendly stealth chopper inbound. Friendly Predator missile inbound. Our sentry gun has been destroyed. Down. Failing Enemy suspicion. down. Enemy in sight. UAV online. Sentry gun deployed. Just another day. Good job. אותי? כן? כן. הנה, זה לא נתן לי עוד הפעם. ואני איתכם בקבוצה, הייתי כל הזמן הזה. וזה לא נתן לך גם להיכנס למשחק אחר? לא ניסיתי, נשארתי בו בקבוצה. ניסיתי לעשות ריקונקט, אבל זה לא נתן לי. בן זונה. אולי לא הורדת את המפות? יכול להיות שלא את כולם, אבל... אז יכול להיות בגלל זה. לא, נשארו לי שתיים. אז אבל זה לא... תעשה הורדה שיהיה. אני תמיד מוודא כל פעם. רגע, מההתחלה. הורדת את הרנקד? זה מה שחשוב, הורדת את הרנקד? כל המפות, כן. רנקד מה? זה מה שאתה צריך. שהכי גדולה בתכלס. כן. כן, יש את כל המפות. מוזר. לא יודע מה הקטע. מקסימום אני אשאל אחרי זה גם ל-GPT אם יש קטע לזה. אני זוכר שיש איזה קטע כזה, היה את זה גם לפני כמה שנים ששיחקתי. יש איזה משהו שגורם לזה. אני רק לא זוכר מה. להתחיל? כן. I'm ready. אבל שזה ייתן לי. הלוואי. מה זה? גם פה 3. נכון. אולי בגלל זה? לא, לליגה של הגדולים. לא. ברוכה הבאה. הליגה של הגדולים. וולקאם. זה מה שאני יכולה לענות לך על זה. אשכחי בזכות מיגה לרמה הזאת. מה אין לי את התחת הרמה הזאת? את איתך בפרו 1. אם לא תהיה זיכרוני. מבחינתי שלא יהיה בכלל פה. אני באתי מברונז.
טוב, אני אומרת לכם, המסך שלי מוקלט. אני שומרת לעצמי. Just so you know, אז feel free. You can cross and course. אוי לא, אוי רק לא זה. רק לא מה. וואי, יש פה מישהו עם רובוטריק. Domination. Are you ready to mango? ממבו ג'מבו. Capture the objectives. Yes, mango. We're capturing C. Enemy taking Alpha. Captured למה Charlie. לוקח לזה כל כך Enemy has הרבה Alpha. זמן? Target down. מישהו גונב לי את כל ההריגות פה, אני לא יודע מי. Who is the beat? שיט. This side bitch. Now you dead. Enemy taking Bravo. אוי, סליחה חבר. We've taken the lead. Losing A. אוי, Losing Charlie. בונבונה! We lost Charlie. כולה שרלי. Losing Bravo. מה יש לך, קומי? Tango down. את הרובוטריק פה. כן, ראיתי אותה. Tango down. Losing Alpha. Reloading. We lost Alpha. אך, סוכה בלט. מה מאחור? אוי, רובוטריק. נחוי סוכה. Enemy in sight. Keep on. Losing B. We've taken the lead. Target down. Captured C. בת זונה. We've taken the lead. וואי, זה קשוח להרוג אותה, מה זה? Losing C. הם טובים, כן. כולם טובים ברמז. Losing Bravo. לא, יש בקטע שכאילו אני מורידה אותה ולא ירד לה החיים. Nice work. Get ready for the next ויקטורי, round. יפה לנו. עוד ריסטורי, כן. סוויצ'ינג שייט. וואי, אני חייבת להחליף את הנשק הבן זונה הזה. Capture the objectives. אני לא זוכרת מה היה לי Enemy לפני. taking C. Enemy has Charlie. פיטרסקה. Friendly Hey, Predator okay, missile look. inbound. כן, צנע הגיע אליי. Losing A. Capturing Enemy Bravo. down. We've taken the lead. Enemy out. איי, בת זונה, בת זונה. למה דווקא היא כל הזמן מורידה אותי? Our sentry gun has been destroyed. Losing B. Capturing Charlie. Tango down. או, סוף סוף הורדתי אותך, יא בת זונה. Capturing A. סוצ'קה. We've taken the lead. לא יודע, איפה כולם פתאום? בקמפרים. לא מחייב. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. אך, Objective almost complete. Keep it up. יש שם מישהו בקומה השנייה, אני כבר לא יודעת איפה להגיד. איפה... הנה.
מצאתי אותך בן זונה. Enemy down. Enemy down. איי, Losing Charlie. Losing Bravo. אמא, אמא. זהו. יפה, ניצחנו. זהו? Good job! הופה! מקום שני. Good work. די. יפה. be quiet. אתם גם נותנים לייק לעצמכם או שזה רק אני? אני גם גם, אנחנו, אני תמיד ברור. נותנת לעצמי. מה, אני פראייר? זה אופי, זה אופי. קודם כל לי. קודם כל לי, ברור קודם כל לי. יפה, אני שמחה שאני לא לבד כזאתי. אנחנו הוא צריכים מגיע, לדעת אז מגיע, לפרגן לא? לעצמנו. אני חושבת שצריך לדעת לפרגן לעצמנו קודם כל תמיד. תלמד לפרגן לעצמך, ואז תפרגן לאחרים. יאללה. בואו נעשה לכם סקרין שוט. Bitches, you're gonna be on my screenshot. שלושתנו נראים אותו דבר. נכון, למה אין לכם סקין? למה אתם לא מגניבים? לא, ואני חושב שמה שיש לי עכשיו מתאים לכל זירה. יאללה, יאללה, נו. אני אוהבת את הדמות שהיא יפה. מה אני אחליט לבחורה עם הצהוב? לא, מגניבה. לא, למה את צריכה להיות בחורה? קח דמויות של גבר. יש מלא דמויות של גבר דווקא קטלנים. אם הייתי יכולה לשלוח לך אין אותם הייתי אין שולחת. גרועות, אני מחכה שאני אשיג משהו טוב. ימינה. עשיתי ימינה אח שלי. כן? ימינה. אני נהייתי צמאה. Ugh, gross. לא טעים כבר. ים. מי לא נכנס? וואי, זה איפה נראה לי הוא עוד פעם נכנס? לא החליט. הנה, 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 הוא נכנס. הנה, הנה. הכניס אותך? כן, בי קווייט פה. בי קווייט, אותנו! אז עוד פעם עשה לי דיסקונקט, הייתי צריך לעשות כן, כן, ריטריי, ואז אבל עוד זה פעם עשה גם... דיסקונקט. זה עשה גם לבר פעם שעברה. פעמיים אפילו. זה אחד המוזכים. Enemy has C. יאללה. היי שלנו. Enemy down. או שיט. Reloading. המוסיק. צורה שלהם פה. אך, נחוי. Enemy taking Bravo. יפי, היי שלנו. Tango down. נתתי לו פלשבנג והוא לא זז, לא אכפת לו. Hostile hunter-killer drone inbound. Enemy אה, UAV כולם באים. spotted. זונה. Lost the lead. Enemy attack. היי, מאחוריי.
איי, נחו. יש פה אחד שמטייל עם אגרופים, בן זונה. כן, כן. Losing A. Lost the lead. סוכה, פידרס יבנה. לא הספקתי לקחת את צי בחזרה. לא מאמין, הוא יצא מי כשהוא יואו, רוצה למה להתקפל. שהוא הרג אותי? שמע, יואו, פשוט זה היה הרימבו הזה. אתה היית צריך להוריד אותו, הוא בא אליי. יא בת זונה! יש לנו שחקן אחד שלא פעיל בכלל. גרוע פה. למה זה לא נותן לי לקפוץ, בן זונה? Dominated. Take those positions. לא, הם גם. ממש טובים, משהו Lost the ברמה... round, but it's not over yet. משהו לא מהעולם העליון. לא כלום מהעולם הזה. מהעולם הזה? צריך לשנות נשק. זהו, אני משנה נשק, זהו. אנחנו רעבים, כן. Capture the אני מה objectives. שכן, אני לא Heads up, רוצה... enemy UAV spotted. אה, Enemy taking וואי, אפשר Alpha. להיכנס פה Be לבודקה? advised, hostile care package ולעלות בכלל inbound. לקומה Enemy השלישית שם? has Alpha. תוצאתי את הסנייפר, אף אחד לא בא. Enemy taking B. רגע, שוב. אוח, בן זונה! ממש איפה שהצמיגים. בין 1000 זונות. אני חייבת להוריד אותו. Reloading. Heads up. Enemy's lightning strike incoming. איי, שרף אותי! שלום אותם. We lost the lead. וואי, הם טובים, רצח. אוח! סוכה! אין זונה, הוא מחליק מה מאוד. זה? Losing C. Be advised, hostile predator missile inbound. אני מתחילה להתייאש! כוס אימא שלהם זונה. C. We lost the lead. אני אוריד לפחות אחד היום? לא צריך להוריד אחד היום. הנה, הורדתי 2, זהו, די. לפחות תנו לי עוד קצת להוריד אתכם, יא בני Heads זונות. up. Enemy UAV spotted. נחוי, סוכה. Hostile hunter-killer drone inbound. הופה. זהו, אני על הרצפה, כפרות, אני לא זזה מפה. We lost the lead. קשה להם להרוג אותי. Red team. Enemy UAV spotted. מה את מתחבא פה? נשכבתי על הרצפה, די, התעייפתי. באים. בא עם בוקסים, כדי להוריד אותי עם בוקסים, הוא חייב לשכב על הרצפה. אבל אחד הוריד אותי, זרק עליי פצצה, זונה. וואי, זה היה קשוח! רגע, זה היה גרוע. זה המשחק, מה זה זה? שגעים. וואי, זה משחק טוב. Mission failed. We'll get him next time. איזה שיט. יש לנו מישהו שמשחק פרו אחד. עם הרנק שלו יותר נמוך, אז איך זה שהוא משחק איתנו? אולי גם להם יש מישהו שהוא פה אחד. Domination. בגלל זה. שכחתי עוד פעם לשנות את הנשק, אז עמק, טוב יאללה, נתמודד עם מה שיש, יבוא נראות. וואי, לא זוכרת איזה נשק קטלני היה לי מקודם, זה זין. למה החלפתי אותו, זאת אומרת? Tango down. Target down. וואו, נקדח, אני לא מאמין. We captured
captured B. הם לא כאלה טובים. Losing Charlie. לא, Losing לא, הם לא B. טובים. We've taken the lead. זו ההזדמנות שלכם להוריד אותם. Lost Bravo. Target Heads in up, sight. team. Enemy spotted. We're capturing B. יאללה, תפסו את העמדה, אני אנסה לשמור עליכם. מפגרים! למה אתם לא תופסים את עמדה בי? שחקנים מטומטמים. עמדתם כבר שם בעמדה, תפסו את העמדה. Get down. רביו בבלט. בר, אני שומרת עליך על מי שיבוא מצד ימין שלך כשעמדת עם הגב. Losing שוב Bravo. רק הלכת מישהו בא. קיצר, אני מקומפרת בקומה השנייה. Losing Charlie. We're capturing אני Alpha. אשמור על בי. Tango down. We lost Charlie. Captured Tango Alpha. down. Heads up. Enemy UAV spotted. Sentry gun אני deployed. שמה לנו כזה פה. Enemy down. Airstrike is ready. Go my doggy, go my doggy. Go my baby. Enemy. הוא הגיע מאיפה שבאת, מה זה החרא הזה? זהו, ניצחנו? Nice work. Get ready for the next round. Switch inside. Capture the objectives. We're capturing A. Enemy taking אחד Charlie. מסתכל לצד אחד, השני מסתכל לצד אחר. Enemy taking B. יאללה, let's go bitches. בוא נזיין אתכם. Friendly airstrike incoming. Enemy UAV spotted. XS-1 Goliath incoming. הוא הגיע מה? טוב, ביי. XS-1 Goliath is landing. Enemy has B. Losing Alpha. Enemy down. Targets in sight. אוקיי, בן Friendly זונה. Predator missile inbound. Capture Bravo. We've taken the lead. Predator missile inbound. UAV online. Losing A. צריך לקחת אצלי גם. Lost Alpha. שמתי להם שתי מיניגנים. טוב שלך. Enemy down. Tango down. We've taken the lead. וואי, זה בלי כוונת לא מוריד אותו. זה עשה לי באג, שם לי שתי מיניגנים. מה זה החרא הזה? Heads up. UAV תגיד תודה. losing Tango C. down. תראה איזה הזיה זאת. מה עכשיו, אני צריכה להתקמפר פה? Objective almost לא complete. תופס את Keep it up. העמדה שלי. Goliath סמק. has been destroyed. מה זה הרצף XS-1 האלים הזה? Goliath incoming. We've taken the lead. Losing Alpha. Lost C. XS-1 Goliath is landing. נו, נחוי. מה זה נותן להשתמש בו? Lost A. Friendly Predator missile inbound. זהו, ניצחנו. Enemy down. זהו. Good job, good job. זה היה טוב. זה היה קל. הם כן נתנו פייט. Just another day. Good job. שלושתנו. כן. Good job, boys. Good job. מה נשנה? אני לא זוכרת. שנייה, אני איתכם.
לא, לא, לא. נראה לי קילר משהו. סומה. PQR. PQ9? I don't think so. לא, אני לא זוכרת אם זה נשק השתמשתי. אני לוקח הפסקה. יש לי שיחה. אין בעיה. אתם רוצים תצחקו בינתיים, אני אצטרף אחר כך מקסימום. סבבה. I'm ready. אוקיי, let's start. בוא נקווה שהנשק הזה יותר סבבה. מה זה, למה החלפת? ל-QQ9 נראה לי. לא אמור להיות יותר מדויק. היה לי נראה לי. מקודם שהוא קליל מבחינת לרוץ, היא רצה איתו מהר. אני רוצה שנשק יהיה מהיר וגם חזק. יש לי שתי נשקים כאילו, זה לא שקי... אז לא, נשק לי וסכין. חשוב שיהיה מקוון ושיהיה ריסוס טוב. כאילו שלא יהיה מפוזר. כן. כל השאר לא משנה, המהירות וזה, זה לא מעניין אותי. לא, אז אותי מעצבן שהיא רצה לאט. בגלל זה יש לי שתי נשקים. אחד שהוא מאוד איטי, אבל הכוונת שלו היא 3. זה לא סנייפר, אבל זה עדיין נותן לי כוונת למרחק יותר מדויק. בוא'נה, כמה זמן לוקח לו לעשות בלי כוונות. זהו, אז אחד אצלי עם כוונת כוונת, לפי דעתי. והשני בלי כוונת. הכוונה שלי שבדמות אחת יש לי שתי נשקים. ולא נשק ומיל. כן, יש אבל אפשרות לעשות את זה, כאילו, זה ממש מגניב. אני לא יודע מה הזאת. לא שמעתי? מה זה, סורבלת קצת. פה הרבה מקום להתחזה. אמרת שאוהב או לא אוהב? לא אוהב. אין מה לעשות, אבל זה כל הכיף של המשחק. להיות מאותגרים. נו? אני בעד. מה, איפה הוא? אני לא יודעת. אז זה קורה, אני לא יודעת מה הקטע עם זה, אבל... כי חסר Attack שחקן. A. Flashbang! מי זורק עליי? מאיפה זורקים עליי? זה מטורטרי. זה אני. אתם אשכרה משחקים? פעמים, פחות נהרוג את הזמן. Domination. Capture the objectives. גם החלפתי דמות, שלא תגידי. Enemy taking C. We captured Alpha. מה זה הדבר המלחיץ הזה שהיה עכשיו? We're capturing Bravo. היינו באמת.
אנחנו ירדו את התחסומים. כן, החלפתי דמות, זהו, נהייתי גרוע. אתה יכול עכשיו להחליף, כל פעם שהם הורגים אותך, תחליף חזרה. We've taken the lead. אתה יש שם למעלה. אמא פשוט שלו. הוא גדול כזה, אז UAV לראות עליו. online. Enemy in sight. ראיתי אותו, איפה אתה בן זונה? לא רואה אותו. Losing Alpha. We lost זה מאמין Alpha. שהרקתי We've אותו. taken the lead. Losing B. וואי, אני שונאת לשמוע את הצעדים שלי. מבלבל אותי של החיים. Targets in sight. Taking the lead. Friendly stealth chopper inbound. We're capturing Alpha. Enemy down. Tango down. All positions Oh, locked it's me down. gonna beat Hold you. your positions. Losing זהו, סיימנו? Bravo. Nice work. Get ready for the next round. כאילו סיימנו סבב אחד. זה היה מהיר. לא, אני לא חושבת שאני אוהבת את הנשק הזה. Capture the objectives. אני יש לי Enemy 3. taking הוא Alpha. מהיר, הוא די ממוק... לא, הוא עולה מהר למעלה, אבל בסדר, נראה. הכל גם תלוי בשיפורים, זה... אז אני לא... אני תמיד לוקחת שיפורים מן הסתם. כן, השאלה איזה. Friendly swarm activated. שיפורים שהם ממליצים שם. לא, אני לא... אני לוקח מה חשוב לי. Target down. We've taken the lead. Enemy down. Predator missile inbound. Target down. UAV online. Enemy in sight. אוי, בן זונה, כלב. שלחתי כלב ואכל אותי כלב. כסמק. זה אומר שמסתובב שם כלב עכשיו. היי, מי שורף אותי? לא הבנתי. Taken the lead. Enemy shock RC is coming. We lost B. Heads up. Enemy UAV איזה spotted. מניאק. אני לא מאמין. ופה נראה יותר טובים. יותר קשה נגדם. Online. What אמא the שלו. fuck? Heads up, team. Enemy UAV spotted. איזה מבול פלאפר. Reloading. Tied for the lead. We captured Bravo. Tango down. כלב We've taken גבר. the lead. Hostile hunter-killer drone inbound. Reloading. יפה שלנו. גם. מה, בפער של 7 נקודות? יפה. קרב צמוד. ממש.
בושה. בושה לי. למה, מה קרה? מה זה, הייתי או, במקום חדש. אחרון. שוט. יאללה, הוא חזר אלינו. רגע. סלום וברכה. ברכה. נו, win or lose? ברוך הבא. רגע, מה, נשאר על דומיניישן של ה-ABC? או death match, או search and destroy? hard point? לא קריטי. אז אני מסמנת הכל. לא קריטי. אני מסמנת הכל ועושה confirm. Bitches, you are not ready? Bitches, you are not ready? מה, אני אחליף נשק אחר? אני לא יודעת איזה נשק אחר היה לי, כוסה מאמה. אוף, אני לא זוכרת מה היה לי לפני. בוא נראה. What? Are you guys ready? Huh? You guys ready? Ready, שניכם לא ready, bitches. Come on, boys. פעם אני Come on, כן. boys. אני Let's כן. go. Let's go. איך אומרים ביפנית? תודה. איך אומרים מה? ביפנית, תודה. טפקינגה בתאילנדית. אני לא מבינה תאילנדית. אני יכולה להבין יפנית וקוריאנית אם אתה רוצה. הרגל שלי. קושי עברית אני יודע, אני לא יודע מה אתם רוצים. בקושי עברית. אוי, הרגל שלי. יאללה, למה זה לוקח כל כך הרבה זמן היום? איזה חופר זה. נראה לי אלוהים רוצה שאנחנו פשוט נקשקש יותר במקום לשחק. אנחנו גם נדבר. אז ככה, אני הולך מימין, את משמאל, הוא באמצע. בינתיים לקח את ה-AP שלי, נפצר אותו קצת. תלוי. כאן. Adjusting load. Adjusting load. נו, מה יהיה? כבר עברה דקה. אוי, הרגל שלי, למה? מה הם שלחו פה? משפחה מטורללת. שמאל. יאללה, אני בעד השלג. וואי, איך בא לי חורף. מה זה כפר? מה שלחתם פה? חיים שלי בלב. לא בקצב שלהם. לא, אני לא שם אותה הזאתי. אתה לא אוהב אותה? צריך ללכת פה לאיבוד. לא, אתה צריך ללמוד את המפה פשוט. תקשיב, המפה פה לא באמת כאלה קשות. צריך להתרגל אליהם. תקשיב לה, היא יודעת מה. מכיר אותה. כן, תקשיב לה. לא, המפה פה באמת חמודה. אתה פשוט לשחק בה כמה פעמים ואתה מתרגל, לומד אותה. Changing mag, cover me. Enemy in ידעתי שאני שונא אותה בגלל סיבה. לאחורה באו אליהם. הנה הם. אין, אתה יכול לצוד פה מכל מקום, זה... יואו, בקפיצה. הנה, מאחורה עוד. We lost the lead. Heads up. Lost the Enemy lead. UAV spotted. Enemy Shock RC is coming. UAV online. אני צריכה להתרגל עם הלחצן של הכוונת המהירה. מתה. בלט. אוי, נו. נחוי. קוסמק. We lost the lead. smoke.
בלי כוונת אין סיכוי שהם Enemy ימותו. UAV spotted. הם אומרים. איי, נחוי. הסמק, מה עשו לי? Watch out, flashbang. Hostile hunter-killer drone inbound. איפה השרמוטות האלה? לא הבנתי. אני לא יודע, הם שלחו עליי דרון! מהפאקינג צד השני! טוב, אני מתחילה להתעייף. Lost the lead. אני אמרתי שאני שונא את המפה. UAV לא, online. זה לא קשור למפה, כפרה עליך, זה השחקנים. שחקנים מותק. הוא הרג אותי מקץ וקשת עכשיו. בסדר, חץ וקשת, הסיכויים להרוג איתו מאוד גבוהים, אין מה לעשות. בא לי עם להעביר. Bring it up. סוקה! איי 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 איי, אלוהים עזוב Lost לי. the lead. Heads up. Enemy UAV spotted. אני שומעת פה מישהו במדרגות. Enemy contact. הנה אתה... Enemy down. איי איי איי. סוקה. את לא מרוכזת, חמודה, את לא מרוכזת. אין זונה. הוא ספיידרמן. Enemy shock RC is coming. עכשיו ספיידרמן. Heads up, team. אוי, Enemy כן, UAV הם spotted. משוגעים. חיים בסרט. וואי, מה זה המסריח הזה? מה זה החרא הזה שחשמל אותי עכשיו? איי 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 איי, הפסדנו! יאללה, קח לייק ואלוף. Defeated. Don't let this happen again. מה זה MVP? זה אף אחד 90 מאיתנו? וואו. תתביישו לכם, אף אחד מאיתנו זה לא MVP. רגע, שנייה, אני אתכם כפרות אגב, עליהם. one momento, my friends. סמק. או, הנה אתה, יא בן זונה, נראה לי שזה הוא. קוצ'י קוצ'י. There you go. Ring 353. Go. Take it, bitch. Take it. יאללה. נשארתי איתך יח. And let's start. Bitches, you are not ready? טוב, יאללה, בוא נקווה שהנשק הזה ספר. לא, אתה לא מסומן כרדי, כביבי. או, אנחנו באמת משחקים. הפתרתי את העד שלי. What did you say? טוב, נשמור טוב. הפתרתי את העד ועכשיו אני MVP יותר. בגלל שהרעיון נושא, מה יש יאללה, ימינה. איזה רקול חמוד. Ленорчик, привет, родная. Я хочу тебе отправить одно приглашение на ретрит, которое я делаю. Если у тебя есть возможность кому-то из знакомых ребят отправить, буду рад, родная. שפור, שפור. מה זה ריטריט לגברים? What the hell is that? וואי. אין לי כוח לצינון הזה. control. טוב, קונטרול. תקשיבו. כל משחק הולך לבלבל אתכם, כי כל פעם זה משהו Defend אחר. the objectives. יש לנו שום שני דבר עמדות לא שאנחנו מבלבל חייבים... אוקיי! אבל יש לנו שתי עמדות כרגע לשמור. אנחנו חייבים להתחלק. Enemy in sight. בן זונה בא לי מאחורה ואחד הורד אותי. נו יופי. סם.
איי. חייבים לשמור על איי. Enemy down. Let's go. אני צריכה לעשות משהו. הורגים אותי יותר מדי. Tango למה down. הבן זונה הזה כל כך מת לאט? UAV online. Enemy contact. מי? מאיפה? הבן זונה. Enemy down. סימה שלו. Tango down. Predator missile inbound. Reloading. Cover me. It's too close. Fight harder. יאללה בי, שמרו על בי. Friendly Predator missile inbound. Nice work. Get ready for the next round. יאללה, עכשיו צריכים לקחת את שניהם. Capture the objectives. Enemy contact. וואי, חיסלתי להם את כולם שם, מה זה? תותח אתה. עם הרובה אש הזה? לא סיימתי, קבלי מה קורה עכשיו, Stealth קבלי. chopper inbound. קבלי מה קורה עכשיו, וואי. איך, אני לא רואה, אבל מה אתה עושה כפרה? אני נמצאת קבלי בעמדה מה A. קורה עכשיו, בלגנים. אני נמצאת בעמדה A. אני שומרת על עמדה A. Enemy down. אנחנו צריכים לקחת את בי כאילו? אנחנו צריכים לקחת את A ואת B. אני כרגע יציבה בעמדה A. לא זזה ממנה. אז זהו, לקחנו אותה, עכשיו אנחנו צריכים לקחת את B. את A זהו, אנחנו לא צריכים לקחת שם. לא, יש לי גם מסוק וגם כזה שהורג אותם על הרצפה. Friendly Predator missile inbound. זהו. זהו, מה זה קצר מדי. כן. יו, תראו מה עשיתי להם, תראו. רגע. נו. הנה, זה אתה היית עם האש. רגע, חכו, לא נגמר. לא נגמר. יפה שלך, יפה. Nice work. Well done. כל הכבוד חבר'ה, כל הכבוד. בוא נראה מה הוא ייתן לנו. והצלחת להוריד את ארבעתם. מה? הצלחת להוריד את ארבעתם, אמרתי. אגב, לבטל את זה של ה... זה עשה לי שהרס לי 8 ברצף. משהו הזוי. יש לנו פה... תקשיבו, יש את הקונטרול. נראה לי שעכשיו זה היה קונטרול. יש את הדומיניישן שזה 3 נקודות, ומה עוד היה? זהו. להוריד את הקונטרול שהיה עכשיו? תשאיר את זה, נשאיר? מה שיצא. טוב, יאללה. אמרת, אולי זה קצר לכם מדי ולא כיף. כל אדם מנצח וכיף. לא, רוח ספורטיבית, חביבי. אלי וגרבי, שלחו לחברים שלכם, תודה. אוקיי. רוח ספורטיבי זה לנצח, זה לא להפסיד. שמעת את הבחור. כן, אבל לא צריך להתבאס.
וואי, הנשק עכשיו יותר ממוקד, איזה כיף. לא נכנס לו. בסדר, תכף תיכנס. Changing mag. ניוק, יא מניאק. תראי, הניוק הזה פה. עוד פעם. אני יוקי. מי Reloading. זה הניוק? על מי אתה מדבר? ניוק 333. השחקן כאילו? ספיידרמן. הספיידרמן. ספיידרמן. Reloading. אני בינתיים מתאמן. מה זה, לא נכנס לו. בוא נעשה סטינג. קסטיום. לא נותן לי לעשות קסטיום. הנה ניתן לי. עכשיו בוא נראה. פה, ופה. נעשה רילוד. Seven years. לא התחבר לו? Team deathmatch. הוא לא מחובר. זה הביא לנו שחקן אחר. זין. ציפה. Target down. Target in sight. Lost the lead. מישהו מתחבר לנו, נראה לי גם בתמונה השנייה. Enemy. Enemy down. טוב, אני אוהבת את הנשק הזה. Lost the lead. Heads up. Enemy UAV spotted. Tango down. Enemy in sight. סמק. יש בקומה השלישית שם, ממש גבוה. איפה הבן זונה הזה? Get down! Sniper! Lost the lead. Tango down. Target in sight. Enemy Shock RC is coming. Bring it up, squad. מה זה? אנחנו 2031, אנחנו מפסידים. Lost the lead. Enemy down. זונה, אתה והבוקסים שלך שם. בוא איתך, שמה עומק. הנה הוא איפה התחבא, בן זונה במדרגות.
רצים בוקסים. נתקע? מה זהו? ניוק. שחקן טוב בן תזונה. וואלה זה אחד המציתים שלנו. Return to base. הילו! 3. אתה איתנו? עוד פעם לא חיבר אותך, בן זונה כן. הזה. כן, כן, לפחות שיפרתי את הרקע עד הסוף. לפחות עשית משהו בינתיים. בוא נעשה שיהיה לי do not disturb. בוא נעשה person. מה תעשה את גם? אני עושה אותך בתור הלידר. שומע? תצחקו, אני הולכת רגע להשתין. בלי התחת שלי. תכתוב דמיון. הוא נראה לי אוקיי. לא, אני לא מאמין. קיבלתי בן, אני לא מאמין.
הלו? חלוס. אתם עדיין פה? למה אתם לא משחקים? אני קיבלתי באן, העברתי לו את הלידר, והוא נראה לי FK. מה זה אומר FK? away from keyboard. הוא לא נמצא פה. אני בכל מקרה חייבת לצאת. אמא שלי ביקשה שנערוך שולחן, אנחנו נשים לאכול ארוחת ערב. אז צחקו, אני בינתיים אצא ואני אחזור. טוב חמודים, טוב, סבבה. יאללה חמודימוס. ביי בינתיים.